מטוס. אני מצליחה לצלם אותו, זה קשה. הנה, אני שומעת בומים. הנה, שומעים? שמעת? זה כל פעם ששומעים את הבומים כאלה, זה אומר שהם מתכוננים. כאילו, הם מתחילים כאילו להתכונן. הנה אתה מטוס. לא משנה, אתם כבר לא תצליחו לראות אותו. אז בקיצור, צופים זה המקום הכי טוב לגור בו. את דורכת עליי. המקום הכי טוב לגור בו, נכון הלל? אנחנו ממליצות, ראשית לבוא לכאן. מקום מהמם. נכון? טוטי! למה אני קוראת לו טוטי אם קוראים לו ליצ'י? נגב רגליים, זה כיף תוך כיף ליים.